שלום צופי מיינקראפט, חזרנו לכם לפרק שני של המשחק שלנו. רק רגע, עכשיו אני אחזור. עכשיו חזרנו. אוקיי. בפרק שעבר עצרנו בדיוק פה. אני אוהב להשקיע בבית, אני אוהב שהוא יפה, אני אוהב לשמור עליו. בפרקים אנחנו נלמד אתכם, הפרקים טובים למתחילים, אנחנו נלמד איך עושים כל מיני דברים, מפיקקס, חרב, מהבסיס עד הסוף, נלמד מה עושה רדסטון. אוקיי, חזרתי. סליחה שאני כל הזמן יוצא ונכנס, יוצא ונכנס, פשוט יש לי משהו קטן פה שהייתי צריך לעשות. טוב, אני חושב שהמפה היא די טובה. אנחנו נעשה פרקים של עוד משחקים, לא רק של מיינקראפט, של כל מיני של קומבט ארמיז עד לבטלפילד ועוד כל מיני. אם תרצו שנעשה פרקים על איזשהו משחקים, תכתבו לנו בתגובות, תירשמו כמנויים ותעקבו אחרינו. אנחנו עוד מעט נתחיל לבנות בית כזה. כמו כן, כל פרק יהיה 15 דקות, אני חושב שאמרתי את זה כבר. זה יהיה פרק אני, פרק החבר שלי. איך עושה נוטים? שם את זה יותר מדי גבוה, אני אניח את זה פה. ככה עושים צ'סט, למי שלא יודע. שמים צ'סט אחד, ואם אתם שמים צ'סט ליד, אז זה עושה צ'סט אחד גדולה. מיטה אתם כבר ראיתם, כמו שאני מבין איך עושים. במיטה אתם יכולים לישון רק בלילה. המיטה, אם אתם משחקים במולטיפלייר, אתם לא יכולים לישון, רק נגיד אם אתם משחקים 2, אז אתם צריכים ללכת לישון שניכם. זה לא עובד שאחד יישן והשני ישחק. כמו שאתם רואים, קריפרים לא מתים מהשמש. אוקיי, כבר צץ הקריפר, אבל לא ריני, זה מוזר. אוקיי, אני בורח מהספיידר. דרך אגב, אם אתם בונים בית, תבנו לו גג, כי הספיידר יכול לעלות. אוקיי, בואו נשים את הכמון פה. למתחילים שרק התחילו לשחק מיינקראפט, אני מציע שאתם מתחילים לשחק בסרווייבר, תשיגו קודם עץ, אחר כך קאבלסטון ואז פחם. מיטה זה הכי חשוב.
ובואו נתחיל ונראה מה יש לנו פה. אוקיי, אז בואו נמשיך. אני שומע איפשהו בסביבה הבאה, אז צריך להיזהר. יהיה מאוד טוב אם עכשיו אנחנו נמצא איירון. מה איירון אפשר לעשות? הרבה דברים. לעשות מפיקקס, חרב, גרזינים והכל, עד לבקט ולעוד דברים, ושריון והכל. סליחה, אני קצת מצונן. אני חושב שאני לא אחפור עכשיו. סליחה. אני אתחיל לראות איפה אנחנו נמצאים בדיוק. נתחיל למצוא את המפה, נלמד קצת עליה. רק רגע, נעשה חלק. אוקיי, זאת חרב. ונעשה פיקקס אחד. ויצאנו לדרך. הופה, הנה ספיידר. ספיידר מביא לכם חוטים, הנה אתם רואים חוטים, ולפעמים הוא גם מביא לכם משהו, אני לא יודע בדיוק איך קוראים לזה, אבל אם אתם אוכלים את זה, זה ממלא לכם את האוכל, אבל זה מוריד לכם חיים. אז אני מציע שלא לעשות את זה. מצאנו איירון, התחלה טובה. גם כן זאת נערה, אני רואה. אוקיי, אז בואו ניקח את האיירון ונמשיך. אוקיי, אני רואה שיש כמה צדדים. אוקיי, מצאנו גם פחם. מערות זה תמיד טוב. עוד איירון. זה אף פעם לא יזיק, אבל כשאתם במערות תיזהרו, תסתכלו לאן אתם הולכים. יש הרבה מפלצות, קריפרים, סקלטונים שיצוצו מכל מקום. יש מפלצות שהן מיוחדות למערות, כמו עכביש מערות, שאותו אתם תמצאו רק במערה, אבל הוא יותר מסוכן מהספיידר הרגיל. כמו כן אנדרמן, אבל הוא לא רק במערות, אתם יכולים לראות אותו בכל מקום, במדבר, בדזר, ביער, בכל מקום. עכשיו אני אחזור 2 דקות, סלחו לי. אוקיי, חזרתי. דיברנו על אנדרמן, בעברית קוראים לו
אדם אסף או משהו כזה. אז אתם, אני מציע לכם לא להסתכל עליו, ואם אתם תעברו לידו ככה הוא לא יעשה לכם כלום, אבל אם תסתכלו עליו ותסתכלו לו בעיניים כשהוא מסתכל עליכם, אז הוא יתחיל לתקוף אתכם. יש לו איזושהי טכניקה שהוא פשוט נעלם ואתם לא יכולים לראות אותו, הוא כאילו נעלם מהר, אבל אתם רואים אותו אם תשימו דלעת על הראש. אם אתם שמים דלעת על הראש אתם יכולים לראות את האנדרמן. אוקיי, נשבר לנו הפיקאקס, אבל עכשיו הכל בסדר. אני רצנו מלא פחם, וזה טוב, שלא תחשוב שזה רע. פחם אף פעם לא יזיק. בכמות המסוימת שלו. אתם תמיד, אם אתם מוצאים פחם, אני חושב שהרוב אתם תמצאו הרבה פחם. אני לא חושב שאתם תמצאו פחם בבלוקים בודדים. איירון אתם מוצאים בדרך כלל בין 3, 4, 5 בלוקים. לפעמים מוצאים יותר, לפעמים פחות, זה תלוי איפה זה לא תמיד. דיימונד אתם אף פעם לא מוצאים יותר מדי. דיימונד פשוט מוצאים בין 3 ל-5, שזה גם כן לא הרבה. אם יש לכם מזל אתם תמצאו 5, אבל אוקיי, אני שומע זומבים. צריך להיזהר. טוב, זה הסוף של המערה הזאת, של הצד של המערה הזאת. אני בטוח שהמערה, הצד השני, הכניסה השנייה לוקחת למקום, אני חושב, למטה, לוקחת איפה שיש לבה. אני לא יודע מה כולם אומרים, אבל אני שמתי לב הרבה פעמים אני מוצא דיימונד ליד רדסטון, איפה שיש לבה, איפה שיש הרבה לבה, בריכות לבה, ושם מוצאים הרבה דיימונד. זהב, אני לא חושב שיש מוגדר מסוים שיש בו זהב, אבל אני אגיד לכם שאני לא מומחה במיינקראפט, אני לא יודע הרבה דברים, אני לא משחק בו הרבה זמן. כמו כן אני אעלה גם פרק שמראה איך שמים סקין. כרגע אין לי סקין, אני אלבש אחר כך. אני אראה לכם איך שמים סקינים עד 6,000-7,000 אפשרויות של סקינים, איזה שאתם רוצים. זה למיינקראפט פרוץ. אחר כך אני אראה לכם, זה מאוד פשוט, זה דקה לוקח להיכנס לאתר אחד וזהו. אני מקווה שאתם תאהבו את האתר שלנו, שתיתנו לנו לייקים. הנה אני מצאתי איירון, שתיתנו לנו לייקים, תעקבו אחרינו ובסרטונים שלנו. אם אתם תרצו משהו או תשאלו, אני בטוח שאנחנו נענה לכם. אני מקווה שאתם תהנו. עכשיו זה סוף הפרק. אז להתראות. תנו לייק, תעקבו אחרינו. ושיהיה לכם כיף ותצפו ותהנו. להתראות.